שלום, אני יאיר, מנהל צוות צפון בעמותת תנופה בקהילה. קיבלנו פנייה ממחלקת הרווחה של עיריית חדרה על קשיש, ניצול שואה שחי בתנאים קצת בעייתיים. הגענו פה לבית. הבית, שמענו ממנו שהבית היה מוצף ב-60 סנטימטר מים, היה פה הרבה נזקים, הרבה הזנחה, הגג היה שבור, לא היה חלונות לבית. אנחנו נכנסנו פה לעבודה. ככל שהיינו פה מיום ליום אנחנו ראינו עד כמה הנזק עולה. פתחנו קירות, סדקים בקירות, פיצוצים בצנרת, החלפת קו ראשי לבית, עבודה שעדיין לא סיימנו אותה. אני הייתי מעריך סכום של בערך 30,000 שקל מעל ימים של ימי עבודה של שני עובדים, 20 ימי עבודה. זהו, אנחנו מקווים בעזרת השם שהעבודה שלנו תיתן לבן אדם שגר כאן בבית חיים יותר טובים ונצליח לעשות לו אושר.